אני ישנה בלילה כשאני לא יודעת אם אני אצליח לקום למחרת בבוקר לתפקד בעבודה. יש כאבים מאוד מאוד חזקים, חולשה. הייתה לי תקופה שאני שנה וחצי הייתי במיטה. כבעלת עסק עצמאי, מאוד קשה להתמודד עם המצב הזה. קשה לתקשר, רגישות יתר, אתה הרבה פעמים נופל לדאון של בכי, של דיכאון. ניסיתי המון שיטות כדי לרפא את הבעיה. זה עזר למצב רוח, זה לא עזר לכאבים. נכנסתי לפודקאסטים של דן, ואז ראיתי שאפשר להתרפא מפיברומיאלגיה. אמרתי, אוקיי, בוא ננסה עוד משהו. בקורס אנחנו בעצם עוברים תהליך של תודעה. קודם כל, איך לטפל בעצמנו, איך לזהות את הבעיה, את הקונפליקט שיצר את המקרה. לי הייתה מנחה מלווה מדהימה. היא הכניסה אותי לתוך הדמיון מודרך. עשינו שם תהליך מאוד עמוק. לא חשבתי שזה יהיה כזה מהיר. זה משהו שיכול לתת לבן אדם כלים לעזור לעצמו גם בלי ללכת לטיפולים מקיפים של שנה, שנתיים, שלוש. עשיתי בדיקות דם, הן היו תקינות לחלוטין. אין לי כאבים של פיברומיאליה, זה מדהים. אפילו בעלי כבר צוחק על זה עם הילדים, הוא אומר, אמא, זה רפואת על.